זה לא משנה מבחינת הסוף, זה משנה מבחינת הדרך שבה אתה הולך. בגלל שאתה מתעסק גם עם אנשים שאין להם את המודעות לסוף שיש לך. תקשיב, שני אנשים נוסעים בכביש, בסדר? שניהם מהרים. עכשיו, הם בסוף צריכים, יש בסוף מחסום, שבסוף מגיעים בכל מקרה. את השאר פותחים בשעה 9. והם ממהרים, ממהרים יש על אחד, בסדר? עכשיו, אחד עוקף, ואחד נוסע לאט. ואחד מסתכן, ואחד נוסע לאט. עכשיו, בכל מקרה שניהם יהיו שם בשעה 9. חושב שכן שלא? לא, בוא נניח שכן. אוקיי. עכשיו, אם בכל מקרה שניהם יהיו שם בשעה 9, אז יש טעם למהר. אחד אומר, תראה, נכון שבסוף אני אחכה שם עכשיו כמה שעות, אבל לפחות, מה, אני סתם בדרך אני אתן שיעקפו אותי? מה, אני סתם ניסע לאט? מה, אני צריך להגיע? אבל אתה אומר, אבל בסוף בכל מקרה אתה מחכה. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, אם בסוף, בסוף, בסוף אין טוב ואין רע, אז מה אתה מתאמץ? למה? להגיע למקום שאין בו טוב ואין בו רע? מהמקום בסוף אתה תגלה שפה זה לא טוב ולא רע. תאר לעצמך שהגעת לסוף. תחשוב שאתה הגעת לסוף. עכשיו אתה מסתכל על העולם, מה אתה אומר שהוא טוב או רע? או כלום? כלום, בסדר? עכשיו, אם אתה רואה מישהו רוצח, אתה אומר הוא טוב או רע? כלום. אתה רואה מישהו עושה צדקות, הוא טוב או רע? כלום. אתה רואה מישהו שהוא אלוהים עם מודעות, זה טוב או רע? אתה רואה מישהו אלוהים בלי מודעות, אתה רואה מישהו שעוזר, אתה רואה מישהו שלא עוזר. אם בסוף אני אגלה שלא משנה מה אני עושה עכשיו, ואני מבין את זה מעכשיו, אז למה אני עכשיו צריך לחשוב שזה משנה מה שאני עושה? מה עם הכי הזה? מכיר, תבין, אתה עכשיו אנחנו הולכים לסוף. זה לא צועד למקום שאתה אומר, תקשיב, אני בסוף אגלה, תראה, זה כמו הדתיים לדוגמה, אני אתן דוגמה, אני אתן שם שיהיה דוגמה. הדתיים לדוגמה מאמינים שכשיבוא משיח, הם יגלו שהכל טוב, ואז גם מישהו שימות, הם יברכו אותו והמתים. ככה כתוב, נכון? אבל אז השאלה נשאלת, אם אתה יודע שבסוף אתה תגלה שהכל טוב ותברך אותו והמתים, למה שלא תברך מעכשיו? אז הוא אומר לך, לא, אבל עכשיו זה לא הסוף. הוא אומר, רגע, אבל אתה אומר שיום אחד תקבל שכל, כמו המשוגע אומר, תראה. המשוגע אומר, אני יודע שכשאני אצא החוצה, אני אבין שאני לא צריך לעשות את זה. אז אתה אומר, אתה תפסיק לעשות את זה לך, לא, אבל לא רציתי חוצה, אבל אתה מבין שאתה לא אמור לעשות את זה. אתה מבין, זאת אומרת, אם אתה מבין שבסוף, כשתסתכל על מה שאנחנו עושים פה, זה לא ישנה אם הקלטתי, לא הקלטתי, בדקתי, לא בדקתי, כן יעיל, לא יעיל, לא משנה בכלל. אין שיפוטיות, שום לא לטוב ולא למה. אז למה אני, אז אם אני כבר מבין את הסוף, אז אני אמור לשחרר לחץ עכשיו. אתה מבין? אני יכול לקחת את הדוגמה שלך של שני אנשים שנוהגים? כן, תלך דוגמה. אם אחד מהם יעשה עכשיו משהו שיכניס אותו לתאונה, או שהוא מתהפך עם האוטו, הוא לא יגיע לסוף, נכון. אבל, אני מסכים בדוגמה. אבל פה, כולנו כבר הגענו לסוף במחשבה. כאילו, אתה כבר חושב על הסוף, תראה, אם היית אומר לי, אין לי מושג מה קורה בסוף, לא הייתי מתווכח. אבל אתה עצמך אמרת שאתה מבין שבסוף אין טוב ואין רע, זה אתה אמרת. זאת אומרת, אתה אומר, תקשיב, אני יודע שלא משנה מה אני אעשה, בסוף אני אגלה שזה לא היה טוב ולא היה רע. זה מה שאתה בעצם אומר. להגיד בסוף אין טוב ואין רע, פירושו, המטרה הסופית של כל המטרות היא לא טובה ולא רעה. היא לא יותר טובה מאשר רעה, לא יותר רעה מאשר טובה. זה לא רלוונטי בכלל, לא טוב ורע. מה זאת אומרת לא רלוונטי? אין פה משהו טוב ורע, יש פה... אני שואל שאלה אחרת, מה זה משנה? בסוף, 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 מה זה משנה? ככה או ככה, מה זה משנה? כן תהיה יעיל, לא תהיה יעיל. כן יבין אותך, לא יבין אותך. כן יהיה מודעות, לא יהיה מודעות. מצד המציאות, לא מצדך, מצד המוחלט. מה זה משנה אם יבין אותך, לא יבין אותך, אם אתה יכול לדבר, אתה לא יכול לדבר. מה זה משנה בכלל? האם זה משנה? זה משנה. מה זה משנה? אתה כבר הגעת. אני לא הגעתי לשום. לא משנה, לא אתה, בסדר. כשהגעת למקום אליו אתה רוצה להגיע במחשבה שלך, כבר הגעת לשם. עכשיו, אתה רוצה, לא, המטרה שלך לא רק להגיע לשם, אלא גם להביא לשם עוד אנשים. אני לא מסכים איתך. אחד הדברים הכי חדשים שאני מחדש לך פה, שבשום מקום אחר לא חידשו לך, והנה פה אני מחדש לך,
יש על זה מספיק הרצאות באתר וגם בספר, שמי שהגיע לא רוצה להביא אחרים לשם. הוא לא מתנגד שאחרים יבואו לשם, אבל הוא גם לא רוצה להביא אחרים לשם. מה זאת אומרת הגעת? עכשיו, ואם מישהו אומר לך, תקשיב, אחרי שתגיע, אתה תביא לשם אחרים. זה אומר שהוא לא הגיע. זאת, מה זאת אומרת הגעת? הגעת פירושו שהכל מושלם בעיניך איכשהו בפני עצמו. לא שיש משהו מושלם בפני עצמו, הכל מושלם בפני עצמו. כאילו, אני לא צריך למצוא סיבה למה זה מושלם, זה עצמו שזה פה, זה מושלם. מה זאת אומרת מושלם? בוא נגיד שמושלם זה לא טוב ולא רע. כל דבר בפני עצמו, בפני עצמו. עכשיו, אם אתה מגיע לסוף, ואתה מבין שהכל מושלם בפני עצמו, זאת אומרת שזה מושלם בפני עצמו שכולם לא בסוף. אז מה שאני להגיד, אתה יודע, והגעתי לסוף, עכשיו אני רוצה לגאול את כולם. עכשיו, תקשיב, אם בן אדם נמצא בכלא, תרכז טוב טוב, ומצליח לברוח, מה הוא רוצה? הוא רוצה לעזור לאחרים. למה? כי הוא עדיין חווה את הכאב של הכלא. הוא אומר, אני לא רוצה שהם יהיו בכלא. אבל אם הוא יוצא החוצה, והוא רואה שהם לא בכלא בכלל, גם המצב שלהם טוב בדיוק כמו כל דבר אחר, הכל שווה, אז לא שאיך שהוא ירצה להוציא אותם מהכלא. תרכז, אם אתה עכשיו, אתה עכשיו ישן, חולם חלום. יש לך בעיה בחלום, אתה מאוד לחוץ מהחלום, ממש לחוץ, אתה מתעורר. עכשיו, אתה נכנס פנימה לגלות את התשובה בחלום. אתה אומר, לא, זה חלום, מה אני צריך לפתור? זה לא קיים, אבל נכון? נכון או לא נכון? עכשיו חלמת חלום, מישהו שם ממש הייתה לו בעיה מאוד רצינית בחיים, אין לו מושג מה לעשות, הוא מלל. אתה עכשיו מתעורר ואתה מגלה את התשובה. אתה אומר, אה, אני חייב לחזור לחלום, אני חייב לגלות את התשובה. אתה אומר, מה אני צריך לגלות את התשובה? זה חלום בכלל, נכון? בוא אני אתן לך את הדוגמה יותר טוב. נגיד שהיית בחלום, ומישהו שם, אנשים היו מדוכאים לגמרי. נגיד, הייתה שריפה, וראית אנשים משרפים באש. עכשיו אתה, בחלום, ברחת מהשריפה, רצת להביא מים. בתוך זה שאתה רצת להביא מים, פתאום משהו, יתוש עקץ אותך והתעוררת. עכשיו, מה קורה עם האנשים שבחלום שעומדים להישרף? מה איתם? אתה יכול, אתה הולך להביא להם מים? אין מה לפתור בכלל. תבין, אם אתה מבין שהכל זה, הכל זה רצונו של אלוהים, לטוב או לרע, מהפרספקטיבה אחרת בכלל זה לא משנה אם זה לטוב או לרע, אז מה אתה רוצה לשנות בדיוק? למה אתה חושב, מי פחות, תראה, אני לא מפורסם כל כך בעולם, אבל אלוהים הוא עוד יותר פחות מפורסם ממני, אלוהים האמיתי. זה נכון שכולם מדברים עליו, כן, אבל מישהו בכלל יודע על מה מדברים בכלל? עכשיו, אבל אלוהים הוא האחרון שיש לו אינטרס להתפרסם. כי הוא מבחינתו בורא אותך עם הטיפשות שלך. הוא עכשיו מחליט שאתה לא תדע שהוא קיים. אז למה הוא צריך להתאמץ לגרום לך להכיר אותו? אני כאילו, מה זה משנה לי? בסופו של דבר, אין הבדל. בסופו של דבר הכל קיים כל הזמן, ואם אני אשנה את המציאות הזאת, אז בכל מקרה המציאות הזאת יהיה קיימת במקום אחר. וכל האפשרויות קיימות כל הזמן. כאילו, זה לא באמת משנה. תבין עכשיו, אם בן אדם מתעורר, והוא מת מפחד שיהיה לו רע, אז הוא גם הולך להציל את האחרים כדי שלא יהיה להם רע. תבין? אני אסביר לך עוד דבר. זה לא יתעורר. זה לא יתעורר. יש מלא אנשים שאומרים, אתה יודע מה זה התעוררות? לא שהשתחררת מהסבל. אבל אם השתחררת מהסבל, לא השתחררת מהפחד לסבול. כתוב, ואולי אני אמרך לסבול. אולי אני אסבול. עכשיו, אבל אם אתה עדיין חושב ש... אם אתה אומר, תראה, שם זה סבל, פה זה אושר. אני עברתי מהסבל לאושר. עכשיו, אני לא רוצה להיות בסבל. משמע, אני רוצה להוציא את האנשים מהסבל לאושר. אבל אם אתה יוצא החוצה לגמרי, אתה אומר, פעם הייתי בסבל ובאושר, והיום אני לא בסבל ולא באושר. אז למה אני צריך לשנות משהו? אתה מבין? עכשיו, כשאני נמצא בתוך הסבל והאושר, אז אני מנסה לעזור לך לצאת מהסבל לאושר. אבל מבחינה מוחלטת, אני לא בסבל ולא באושר. אז זה לא משנה אם אני בסבל או באושר, וזה גם משנה אם אתה בסבל או באושר. אבל בנפרדות. עכשיו, זאת אומרת, באופן יחסי, באמת חשוב להקליט את הוידאו ולפרסם אותו, ושאנשים ישמעו וזה וזה. אבל אני, זה האחרון שאכפת לי אם הוידאו הוקלט או לא. כי אני נמצא יותר במקום שזה לא משנה אם זה טוב או רע בכלל. ובמקום שזה לא משנה אם זה טוב או רע, לא אכפת לי שום דבר, זה לא משנה לי אם זה ככה או ככה, וזה לא משנה לי בכלל, אתה מבין? עכשיו, ככל שמישהו נמצא יותר ביחסי של הטוב והרע, זה יותר חשוב לו שיהיה וידאו, שהוא יוכל לשמוע, לראות, להקשיב, ללמוד. אבל לי זה לא משנה לי, מה זה משנה? מבחינתי אם לא יהיה וידאו, אם אני אמות מחר, מה זה משנה? בתכלס.
בוא נניח שכל האנשים בעולם יהיו במודעות. אתה חושב שפתרת את בעיות העולם? עדיין יהיו בעיות. ובכוכב שם פתרת את הבעיות שלהם, אתה יודע כמה, אתה יודע כמה עולמות יש, מה פתרת את כל העולמות של כולם, ונניח שפתרת, מה עם אלה שכבר היה להם בעיה, את שלהם פתרת? ומה עם אלה שבעוד 100 מיליון שנה ישכחו את מה שאנחנו מדברים היום, ואיזה, מה איתם? אתה אפילו לא יכול לפתור את זה בעוד באופן מוחלט. אתה בסך הכל, זה כמו, זה מבחינתי, אם כולם יהיו כמוני, כאילו, זה כמו לקחת כוס מים ומזלת. כאילו, מה... מה זה בעצם שינה? כאילו, זה אין סוף מקום, אין סוף זמן, ו... אז בסדר, במקום שהם חושבים ככה, הם חושבים ככה. כאילו, מה זה משנה לך? נגיד שאתה רעב, ואתה אוכל. עכשיו, אם אתה רעב, זה מאוד משנה. אם אתה אוכל, אתה נהיה שבע, נכון? אבל בתכל'ס זה משנה. ואם תהיה רעב, אז תמות מרעב, אז מה קרה? הרי בכל מקרה אתה תאכל ותהיה רעב עוד פעם, ובכל מקרה בסוף תמות, בכל מקרה. אז אם לא תאכל, אז תהיה רעב, בסדר, אז תהיה רעב ותמות. אבל אתה מתאמץ בשביל לא להיות רעב. אתה מבין? שם בחוץ. מה מספיק ומה בחוץ. אז יש לי שאלה שקשורה. לפני שאלה שקשורה, מה הבנת אתה? מה הבנתי? כן. הבנתי ש... כדאי שם דבר שתהיה יותר ברורה. לא יותר. שתהיה ברורה. כי יותר ברורה זה עוד פעם התפשרות. נכון או לא נכון. להגיד יותר ברורה, אז עוד פעם אני מוכן שיהיה קצת לא ברורה. לך יש יותר ברורה? אני חיפשתי מטרה ברורה, והגעתי להם מטרה ברורה. אין לי מטרה ברורה. מה המטרה של הבקבוק שהוא פה? אני מסביר עוד פעם. אני אסביר לך את זה מההתחלה. לא, לא, אני מבין. אני מבין מה אתה אומר. מה המטרה של אלוהים? תקשיב, אלוהים עכשיו, מה זה אלוהים? המציאות. המציאות עכשיו החליטה שיהיה פה חדר, נכון? היא יכלה להחליט שיהיה פה פילים, נכון? מה המטרה? מה? זה כבר לא היה אלוהים שיהיה פה חדר. לא משנה, מישהו החליט שיהיה פה... לא משנה, אלוהים החליט שלברוא את העולם. בוא, יש משהו שהוא החליט. לא, לא, בסדר. משהו החליט פעם. אוקיי, אלוהים החליט שיהיה פה חדר, סבבה. לא, אמרתי, אלוהים בראשו המציאות. אוקיי. המציאות רוצה, המציאות עושה שכרגע יהיה פה חדר. אם החוקי הפיזיקה משתנים, עכשיו יש פה פילים, נכון? זה לא מורכב, זה רק מחליפים את האטומים ויש פה פילים, נכון? זה לא כל כך מסובך. אוקיי. עכשיו, מצד החוקיות של חוקי, בוא נדבר על חוקי הפיזיקה. מי שמנהל את העולם זה חוקי הפיזיקה, מי שמחליט אם יהיה פה בקבוק או לא זה חוקי, חוקי, חוקי הפיזיקה, נכון? מצד חוקי הפיזיקה, זה משנה לו אם יש פה בקבוק או פיל? או אין פה בקבוק? או יש כדור הארץ? מצד חוקי הפיזיקה? כן. מבחינת הבעיות אחרית, יש. מצד החוקים עצמם? לא. לא. זאת אומרת שמצד אלוהים, אין איזה חוק, אין איזה... אין... זאת אומרת שמצד המוחלט, זה לא משנה אם יש או אין. לא. יפה. אבל, אבל למרות שלחוקי הפיזיקה זה לא משנה, אף על פי כן, הם מאוד קשיחים. הם לא נותנים לאף אחד לחרוג מהם. נכון? יש לנו שני צדדים, אתה רואה? מצד אחד, אם, אתה, אם נגיד היית שואל את חוקי הפיזיקה עצמם, אמרו להם, תגידו לי, אכפת לכם לעשות לי פה עץ תפוחים? לא זה עץ תפוחים, מה אכפת, מה אכפת להם? אבל למרות שלא אכפת, למרות שאין להם שום העדפה, אף על פי כן הם פועלים באופן עקבי כבר הרבה מאוד שנים, ואם אתה תדליק אש, זה יישרף, ולמרות שלא אכפת להם אם זה יישרף או לא, ומבחינתם גם להשתנות בכל רגע, מצד חוקי הפיזיקה יש להם העדפה להיות כאלה, מה אכפת להם להיות אחרים? משנה, זה חוקים אחרים, מה אכפת להם חוקים כאלה ולוגים כאלה? אבל למרות שזה לא משנה, אף על פי כן אתה לא יכול לסתות מהם, הם ילחמו בך ולא ייתנו לך לסתות מהם כחוט השערה. כן, סחף. נכון, אבל למרות שהמשחק, למרות שחוקי המשחק עצמם אין להם שום משמעות בתכל'ס, יכולו לעשות חוקים אחרים, כי זה רק משחק. זה לא משנה, זה עדיין חוקים של המשחק. אבל מה אני בא לומר? מצד המטרה, שאלת אותי אם יש מטרה, לי. אני כמו חוקי, אני כמו חוקי המשחק. מבחינה מוחלטת, אין לי שום מטרה מוגדרת. מה זה משנה לי בכלל אם זה ככה או ככה? כמו שלחוקי הפיזיקה לא אכפת אם זה ככה או ככה, גם לי זה לא משנה לך, אבל מה אכפת לי? אבל מבחינה יחסית, יש לי חוקים שאני לפיהם פועל תמיד. שיהיה את מה שאני רוצה, שהרצון שלי יתמלא, כל שאר הסיפורים. אבל אני לא באמת חושב שזה משנה. כי מבחינה אובייקטיבית זה לא באמת משנה. אבל יש לי חוקים, אבל אני יודע
שבכל מקרה תמיד יהיה בהם חיסרון. קח לדוגמה אותך. מה אמרת קודם? אמרת, אני רוצה שאנשים יהיו עם מודעות שיהיה יותר קל תקשיב איתם, נכון? אבל מה שאתה לא יודע, כי אתה לא חשבת מספיק רחוק, שאם יהיה לך קל לתקשר עם כולם, החיים שלך גם ישעממו. אני אתן לך דוגמה, אתה רואה איתי טלוויזיה, ואז הייתה שם איזו תחרות, ואז היה אחד, תחרות של שכל באיזה משהו, בין ילדים, משהו, והייתה אחת, והיה איזה ילד אחד שהיה ממש כזה מופרע, ולא קיבל איזשהו מפסיד, ולא זה ולא זה. אז אמרתי, תראה איזה טיפש, תראה איך הם, השאר חכמים, וזה, והוא כל כך בלוזר וזה. אז אמרתי, אבל אם כולם היו חכמים, אז לא הייתה תוכנית, זה לא מעניין בכלל התוכנית, כי כולם מנצחים כל הזמן, אז איך אתה עושה תחרות? אם כולם היו במודעות אופטימלית, כולם היו מסכימים כל הזמן. אז אם עכשיו אתה היית, נגיד שאני אבוא למודעות אופטימלית ואתה, אנחנו יכולים לא להסכים על משהו? איך לא נסכים? שנינו שלנו צריך כל המידע. אם לשנינו יש צריך כל המידע, וצריך כל האפשרויות, וצריך כל היכולות, אנחנו חייבים להסכים, אנחנו אותו אחד בכלל. אם אני יודע מה שקורה בכל מקום, ואתה יודע מה שקורה בכל מקום, והוא יודע מה שקורה בכל מקום, אז אנחנו בכלל ישות אחת. אם אני יודע את כל מה שהוא יודע, והוא יודע את כל מה שהוא יודע, אז אנחנו אותו אחד. זה אנחנו אותו אחד. אין לנו חיים בכלל, אין לנו דינמיקה. זאת אומרת, שאם המטרה שלך תתגשם, המצב שלך יהיה גרוע בדיוק כמו היום. אתה תעבוד כדי לגרום אנשים להיות עם פחות מודעות. אתה תגיד, תראה, שכולם מודעות, נכון שקל לדבר איתם, אבל זה גם משעמם אותי לדבר איתם. אני עכשיו רוצה לנסות לתעתע באנשים, כדי שיהיה לי עם מי לריב. שיהיה עכשיו. עכשיו, למה אני מצליח לראות את זה? כאילו, למה אתה פספס את זה מרחוד? ואני, אתה מבין מה אמרתי עכשיו עד כאן? אני אמרתי מאוד, אני... אתה לא מסכים, אם אתה לא מסכים, אז תגיד, מה אתה לא מסכים? מה אתה לא מסכים? קודם כל, אנשים יכולים... אני חושב ש... יש לנו מספיק דברים שקורים פה, המשחקים שאנחנו מסוגלים לשחק, יכולים להיות הרבה יותר מעניינים. מה יש לדוגמה? תן דוגמה. נגיד שלכולם הייתה מודעות, מה הם עושים בדיוק? מה זה אומר מודעות? שכולם חושבים שהכל מושלם, נכון? בעיקרון, לא? מה זה מודעות בעיניך? בוא נגדיר מודעות. מודעות מלאה או מודעות גדולה יותר אבל לא מלאה? בוא נגיד מודעות יותר גדולה, אוקיי? כי אם הסתייגת, אז אתה לא רוצה שכולם ידעו למודעות מוחלטת. אז מה זה משנה? אם אתה מראש אומר, אני מוכן להתפשר על זה שיהיה להם יותר מודעות, אבל לא צריך עד הסוף. אז מה זה משנה כמה מודעות יש להם? אז תחשוב שעכשיו, תחשוב שעכשיו הם במודעות המתאימה. אוקיי. בוא נגיד מקסימום מודעות. יפה. מה זה אומר מקסימום מודעות? זה אומר... שכולם מבינים הכל בעיקרון. כולם מבינים את המציאות. לא, הם לא יש לבוחרים. לא, היום כולם מסוגלים. יש מודעות שכל בן אדם אחר רוצה להיות. אין בעיה. כולם יש את היכולת לבחור. כולם יכולים לבחור להרגיש תמיד טוב. כן. יפה. עכשיו, מה בדיוק אתה עושה בעולם שכולם יכולים לבחור להרגיש תמיד טוב? מה אתה עושה שם? על מה אתה מדבר עם חבר שלך? אתה אומר לו, בוא נלך לטייל, אני אומר לך, למה נלך לטייל? אנחנו יכולים להרגיש טוב פה, למה נלך לטייל שם? תחשוב ממך, תחשוב על עצמך, אם לך היה מודעות מלאה. בכל דבר אתה מבין, אני מבין למה זה טוב ככה, אני מבין למה זה אומר, זה מה שאני אעשה פעולות. זה בדיוק מה שאני הסברתי לך קודם, אני מבין למה זה טוב שהוא סובל, למה אני צריך לרוץ להציל אותו. זה בדיוק מה שאני אומר ממני. לא חשבת על זה מספיק. על זה לא. זה לא בצורה מדויקת. ברור. מה המסקנה האופרטיבית? שום שאתה ותקיר. צריך להחליט. המסקנה האופרטיבית היא שכשאתה מציב מטרה, אתה לא רץ למרחקים ארוכים. אתה רץ עד הסוף. מה זה הסוף? הסוף זה המקום שבו סיימנו. עד שלא הגעת לסיימנו במחשבה, אל תחשוב שאתה על המסלול הנכון. כאילו, דמיין את עצמך רץ, רק ביום שתגיע במחשבה כאילו. אם תגיע לאיזה נקודה שבה אתה אומר, טוב, סיימנו, עכשיו רוץ בכל הכוח. אבל אני מדבר לך שאם אתה תרוץ לסיימנו, כשאתה תגיע לסיימנו, אתה כבר לא תרוץ לשם. זאת אומרת, אם היית מבין מה המטרה הסופית, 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 היית מבין שכבר עכשיו יש לך אותה. ברור. ברור, אתה שם. אנחנו פה, מילה ברור, זו מילה מסוכנת. לא, ברור שאם אתה מבין, אז אתה כבר שם. עכשיו בוא נחזור, לא בטוח שום דבר. אולי אם אתה מבין, אתה צריך להגיע לשם, איך אתה יודע?
אולי אם תביא מה המטרה הסופית, אז תלך אליה יותר מהר, מה? ואז אתה מוביל את המציאות להיות גם. כשאתה יוצר משהו, אתה יוצר איזושהי מטרה, אז אתה כבר שם. ואז כל מה שצריך לעשות זה להוביל את המציאות. אני רוצה לספר לכם סיפור. יש בסיפור, בסרט Never Ending Story, הסיפור שלא נגמר. אז מה שקורה שם זה שהעולם נחרב, העולם הדמיוני נחרב, ונשאר גרגיר. ואז הילד אומר לה, מה, נחרב כל העולם, מה נעשה עכשיו? אז היא אומרת לו, תקשיב, כדי ליצור את העולם מחדש, אתה צריך להתחיל לרצות דברים, לדמיין דברים. אז הוא מתחיל לרצות לדמיין לזה, ואז נוצר עולם. אבל אם אין לו טיפה שכל, אז הוא אומר, רגע, מה קרה? נשאר גרגיר, בוא נבדוק איך גם השמינים את הגרגיר, ואז בכלל פתרנו את הבעיה. כאילו הוא עבר כל כך הרבה בעיות, לא הצליח לפתור את הבעיה,